אנו כאן במרכז לחקר חדשנות בטכנולוגיות למידה באוניברסיטה הפתוחה. אני דוקטור ורד זילבר ורוד, עמיתת המחקר של המרכז, ואני ממש שמחה ומודה למרצים, בינתיים שניים מהם שמענו, המאוד מעניינים גם שהולכים לתת פה הרצאות. ככה מאחורי הקלעים תדעו שהיו פה כמה דרמות, אחת מהם שמעתן, המרצה דוקטור תמר לא יכלה בסופו של דבר להגיע, אבל היו עוד דרמות אישיות ובריאותיות, וכולם בסופו של דבר התגייסו והצליחו להגיע, ואני ממש מודה להם. דוקטור אינן בלאו נתנה פה הקדמה מאוד נכונה לאיגוד הזה של ההרצאות, לאוסף ההרצאות שבנינו ביום העיון הזה. אני לא ארחיב, אני אציג כבר את המרצה הראשון, דוקטור, פרופסור אלון פלד, ואני רק אגיד שוב שהולכות להיות כאן שלוש הרצאות שמראות איך הטכנולוגיה אופפת אותנו בעבודה, ביומיום, עם המובייל, והחשיבות של ממשק אדם מכונה לשילוב הזה של טכנולוגיה, או להתנהלות שלנו עם הטכנולוגיה, שאייל פריד ירצה בסוף, הרצאה גם כן מרתקת.